שוכב על הספה בבית אוהב. כן, הוא בן 30, יש לו חום גבוה, הוא חוזר אל חדר נעוריו. אמא באה ואומרת, תשתה משהו חם, הוא מתעצבן ואומר, לא, לא עכשיו. מסתכל על ארון הספרים הישנים, סיפורים שליוו את חייו. בטרם תשכיביני לישון וספרי לי על הילד שהייתי, איך שמחתי על הגשם הראשון. הילד בן 30, יש לו חום גבוה, הוא מובטל מעבודה ואהבה. כן, הוא בן 30, אבל עדיין לא יודע מה יעשה כשיגמור את הצבא. אמא באה ואומרת, בוא קצת לסלון, הוא מתעצבן ואומר, לא, לא עכשיו. מסתכל על מדף תקליטים הישנים, השירים שליוו את חייו. בטרם תשכיביני לישון וספרי לי על הילד שהייתי, איך שמחתי על הגשם הראשון. חזרת אל ביתי, כן עכשיו את איתי, אני קורא בשמך לביתי. הילד בן 30, יש לו חום גבוה, הוא שוכב על הספה בבית אורח. כן, הוא בן 30, יש לו חום גבוה, הוא חוזר אל חדר נעורה. כשאמא באה ואומרת, יש לך מכתב, הניצוץ חוזר לפתע אלינה. הוא מריח באוויר את הגשם מתקרב, הוא מביא את אהבת חייו.